שלום לאמנית נורית בידרמן. שלום וברכה. מה שלומך? מצוין. תראי, מאוד מרגש אותי לארח אותך כאן, כי אני רואה שעיקר יצירתך היא הפרחים. נושא שמאוד קרוב לליבי מצד סבתי הציירת מיליה לאופר, זיכרונה לברכה, שבאמת התמקדה בציור של פרחים וכנרת. ואני מוצאת את האלמנטים האלה גם אצלך. נכון, ומיליה לאופר, זיכרונה לברכה, הייתה בשבילי בעצם גורו. שבעלי רצה לשמח אותי, היינו עולים לגלריה. והציור הראשון שהיה בבית זה של מיליה. ועד היום הוא נמצא בחדר השינה שלנו. וואו. אני מאוד מרגשת. סגירת מעגל. העורכת אומרת לי שגם בסלון שלה יש ציור של סבתא, וגם אצלי מעל המיטה יש ציור של סבתא. פרחים, כן. ואנחנו עם היצירה שלך. את בעלת גלריית נורית. נכון. שבעצם, מה אנחנו יכולים לראות שם? כי אני הבנתי שאת לא רק מציירת פרחים על קנבס, אלא פשוט על הכל. כשהתחלתי לצייר, אז כל מה שזז ציירתי עליו, ומה שלא זז, הזזתי אותו כדי לצייר עליו. כן, אני מציירת גם על ערכים, וגם על שולחנות, וגם על עץ, ואני עושה קוסטרים. אנחנו רואים תמונות, איזה יופי. ופלייסמנטים, והבית מלא עם ציורים, הגלריה בעצם פורחת. זה מדהים, למה פרחים? למה דווקא פרחים? תראי, מאיפה זה התחיל? זה התחיל ממקום שהוא לא כל כך פורח. הבן שלי בועז, שיהיה בריא, ושיבדל לחיים ארוכים, היה בחאן גולני, והתחלתי בעצם לצייר בשנת 99, חצי שנה לפני היציאה מלבנון, הוא היה בבינג'בל. כנראה, ומולי יושב כאן לידי, הפסיכולוג, הייתי בלחץ אטומי, וביום בהיר אחד פשוט התחלתי לצייר. על מנת להירגע. בלי להבין שזה בשביל להירגע. תראי, אני לא יודעת מה הפסיכולוגים אומרים על זה, אבל אני יודעת שאם שואלים אותי היום, מתי את מציירת, שאת רגועה, או שאת שמחה, או שאת עצובה, אני עוד לא מצאתי את התשובה. קשה לי לשים את האצבע. וזה לא יכול להיות שכל זמן אני שמחה, וזה לא יכול להיות שאני כל זמן עצובה. אז ככה שלפסיכולוגים יש עוד הרבה מה לעשות. פרופסור להד, מה יש לך להגיד על העניין הזה? אני תמיד בעד יצירה גם בלי שאנחנו עושים לה את הפרשנות הפסיכולוגית, אבל ברור. ומה זה אומר שהיא בחרה לצייר פרחים? מה זה אומר? נשאל את נורית מה זה אומר. את יודעת שאני לא מפרשן. אני חושב שפרחים באופן כללי זה כמו שאמרת אביב ופריחה ויצירה וחיים וחיים. ואני מכיר את הציורים של נורית כבר הרבה שנים, הם צבעוניים בצורה מדהימה. אני ראיתי והמקרול כל כך משוחרר על הבד. אני בעצם הייתי גם מנהלת בית ספר, ואז בעצם המחשבים נכנסו לבתי הספר, ותמיד הלכתי לידם, והמדריכות אמרו לי, נורית, יש לך הזדמנות ללמוד. לא, אמרתי, זאת המזכירה שלי, היא תתעסק עם זה, עזבו אותי. אבל כשיצאתי לפנסיה וישבתי ליד המחשב, ובעצם ראיתי שאני יכולה לעשות Enter ו-Shift, ולא קורה שום דבר, וזה נמחק, שם בעצם היה לי השחרור, מהעולם הטכנולוגי לעולם שלא הכרתי לפני כן. וזה מה שיצא. וגם את מציירת את נופי הגליל. תראי, אדם בעצם מדבר, עושה, נושם את נוף מולדתו. אני דור חמישי ביסוד המעלה, ומצד אימא, ודור שביעי מצד אבא מטבריה, שבעצם הם גרו גם בקריית שמונה. זה הנוף שלי, את זה נשמתי, את זה אכלתי, את זה ראיתי, כך שזה, אני לא צריכה לצאת, אני גם לא יוצאת החוצה. אני לא מסתכלת על תמונה, אני גם לא מציירת מיד. זה פתאום בא כהבזק. פרץ יצירתיות. כן. שפתאום את מרגישה משהו מדגדג ביד. נכון. את חייבת לגשת ולהוציא את זה החוצה. נכון. רואה כאן טוליפים מקסימים. באיזה טכניקות בעצם את מציירת? איזה צבעים את משתמשת? טל, את נגעת עכשיו בנקודה מאוד מעניינת. אני לא למדתי לצייר. עוד יותר טוב, זה בא לך מבפנים. זה הכל בא מהלב. את יודעת מה? רואים את זה. זה הכל ניסוי וטעייה. אבל בגלל העבר שלי, שהייתי מורה ומנהלת בית ספר, ותמיד למדתי,
אמרתי, נורית, זה לא יכול להיות, את חייבת ללכת ללמוד. אז הזמנתי מורה הביתה, ואחרי שעה הוא הסתכל עליי והוא אמר לי, נורית, אני צריך כסף, אבל אני לא יכול ללמד אותך. כל מה שיש אתך נובע מבפנים ואני לא רוצה לקלקל. היום אני מציגה את הציורים שלי, חלקם בבית אמריקה, בגלריית גאבו. בשבוע שעבר הייתה פתיחה, ובאמת אני ראיתי בעיניים של אנשים שמסתכלים ומוקה תדהמה, ואומרים, רגע, אבל כאן אין צל. אז צחקתי, אמרתי, מה, בכל מקום יש צל? אומרת, זה באמת משהו שיוצא מהלב, לא מהראש. וזה דברים שאני... זאת אומנות. נשמע. ליברמן. איזה עונג היה לי לארח אותך כאן. תודה רבה לך.